שלום לכם וברוכים הבאים לערוץ טוב, או באמצעות היוטיוב או באמצעות האתר שלנו, ואני מזמין אתכם ללחוץ על כפתור קטן ולהיות מנויים אצלנו, ועל כך נתונה לכם תודתנו. אורחנו היום בטור החיים על פי חיים, חיים רמון. שלום לך, השר לשעבר חיים רמון. שלום לצופים, ושלום גם לאלעזר שטרום. אני רוצה להתחיל לעשות איתך מסע לקראת הבחירות המוניציפליות. ככה טיפין טיפין אנחנו נתקרב אליהם. המועד יגיע, הוא כבר מגיע. ואתה הזכרת את לפיד, ואני נזכר שאדון לפיד, אם אינני טועה, אמר שהמבחן האמיתי של המפלגות ושל המפלגה שלו, שכידוע לא בשיאה, היא מדשדשת בסקרים, אמר שהמבחן יהיה בבחירות המוניציפליות. ואתה מה אומר? דברי הבל. שנים כבר, שנים רבות, שהמפלגות לא מתמודדות על דגלם הארצי והפוליטי. תימה, למה זה קרה? כי מאז הבחירה הישירה, התושבים בוחרים במי שטוב להעיר. ולא מעניין אותם אם הוא מהליכוד, או ממרץ, או מהעבודה, ותראה, כל המפלגות האלה תעבור עיר-עיר, ותראה, יש רשימות עצמאיות, והרשימות האלה הם סביב אישים, שהציבור חושב שהם יכולים לטפל בעיר. עכשיו, בתל אביב קרה דבר חריג, חולדאי הפך את ה... הוא מזדהה, כאיש מאוד פוליטי, ולכן כל הימין בתל אביב לא יצביע לו, בעיקר עכשיו, וזה ישתנה לחלוטין, אבל אין מספיק ימין בתל אביב בשביל לנצח, אבל אם יהיה מועמד מהימין, לא, והוא ילך על נגד חולדאי, הוא יוכל לקחת הרבה אחוזים, אני חושב שהימינים הדתיים בתל אביב קיבלו 35%, משהו כזה, אם לא יותר, והם הוא יוכל לקבל את הקולות האלה. אין יותר מפלגות, הסתיים עידן המפלגות. לשמחתי גם בהסתדרות אין מפלגות, כי לא היה צריך מפלגות, יש לי חלק קטן בזה שזה כך קרה, ובעיריות מאז הבחירה הישירה נעלמו המפלגות, הם כמעט מפלגות, מה שיש זה מפלגות מאוד סקטוריאליות, דתיים, ירוקים, מאוד ליברליים, אנטי דתיים חיצוניים, אבל אין מפלגה, אף אחד לא מצביע לליכוד או לעבודה או ליש עתיד, ולכן אם הוא חושב שזה יהיה המבחן למפלגות, הוא טועה, כמעט בשום מקום לא ירוצו עם דגל מפלגתי. גם חולדאי לא רץ עם דגל מפלגתי כבר שנים. נכון. אני רק אוסיף משהו שוב על דבריך, מלבד בציבורים המאוד מוגדרים כציבורים חרדים, שם עדיין למפלגות של החרדים... אני אמרתי, מפלגות דתיות, כמו ש"ס, חרדים, פה ושם ציונות דתית, יש. פה, בצד השני, צמחונים, טבעונים, ירוקים, יש קהל, יש קהל, אבל הם לא יצביעו אלא לפי הלהט"בים. מפלגה להטאבית, תזכה בקולות, ודאי בתל אביב, באזורי המרכז. וכל הדברים זה לפי סביב נושא, לא סביב מפלגה. לא רוצים מפלגה, ויבחרו את האנשים הכי מתאימים לצורך העניין. יכול להיות שיש איש מתאים שירצה הזדהות גם מפלגתית, למשל מוטי ססון, שמשום מה מתעקש בחולון לרוץ בשם מפלגת העבודה, אבל אף אחד לא מצביע לו כמפלגת העבודה. רובי דנילוביץ' התחיל כמיש מפלגת העבודה, אני יכול לתת לך, אני הייתי שר פנים, זה הלך והתרסק, במפלגות לא יקבלו את, המפלגות אין משמעות כמעט בשום מקום, חוץ מהסוגים שאני דיברתי, דברים מאוד סקטוריאליים, מפלגות ארציות, ליכוד, יש עתיד, המחנה הממלכתי, כל אלה הם יכולים לתמוך, יכולים לזכות, יכולים לשלב אנשים, אבל אף אחד לא יצביע להם בגלל זה. תודה חיים. אני רוצה לעבור לנושא האחרון בשיחתנו היום, ויש לי חידה, והחידה הזו היא האדון גנץ. סביב האדון גנץ, נרחיב טיפה. שאלת הרחבה... חשבתי ביותר, תסתיים עידן המפלגות ברשויות המקומיות. תתקנו.
אני קורא מה שאתם כותבים. כתוב חיים רמון, סיים עידן המפלגות ברשויות המקומיות. שמעתם בקונטרול, הם שומעים, שומעים. הנה, קיבלתי אישור שזה יתוקן. טוב שמישהו קורא את זה ככה על חי. תשמע חיים, אני מסתכל בשני ג'נטלמנים נכבדים מאוד, אדון לפיד והאדון גנץ, ואני רואה את המהפך בכוחות ביניהם, זה עלה, זה ירד, די, וזה נשאר די יציב. עברו הקרבות בדרום, זה נשאר יציב, ואני שואל אותך, האם המספרים הללו יישארו יציבים? אין ערך לכל המספרים האלה כאשר הבחירות במקרה הכי טוב יהיו בעוד שנתיים, מבחינתם. היום יעבור התקציב השבוע, אל תתרשם מכל הרעש מסביב, התקציב יעבור, הממשלה מקבלת שנתיים של שקט, אי אפשר להפיל אותה, צריך 61 וזה יהיה כמעט בלתי אפשרי, ולכן כל זה שעשועים, זה שעשועים של ערוצי תקשורת, וכולנו אוהבים פשוט מזבוז כסף וזמן, ואסור להתרחם. כל כך הרבה דברים יקרו. אתה רוצה לדעת מה היו תוצאות הבחירות? דבר איתי 4-5 חודשים לפני, אני אנסה להאריך, אני אף פעם לא מתנבא. על סמך ניסיוני הטוב איתך בבחירות הקודמות והקודמות לקודמות, זאת נעשה, הנה עסקה. אוקיי. עכשיו, אחרון אחרון חביב, אני לא אשאל את זה כמו שזה רשום שם, אני רוצה לטפל קצת באדון גנץ, ולהבין מה מניע אותו. הוא לא שתק, הוא לא שתק מול המתקפה. מה מניע אותו? אתה שמעת אותו מדבר על הנושא החרדי? לא, הוא אמר שדברי הסתנה והבלע של הגברת גליה גוטמן, גליה, כן, איך קוראים? נו, ברח נו, הגיבה, כן, גלית גוטמן, גלית גוטמן. גלית גוטמן, שאת האמירה שהיא אנטישמית, שלמצוא צדם זה הקלאסיקה של האנטישמי, שיהודים מגדמת דנא מוצצים צדם. צריך להיות באמת הכי לא רגיש והכי, אפשר להגיד הרבה דברים רעים על חרדים, אבל למה את זה? ובכלל, אם היית נותן לי זמן, כל ההסתה הזאת נגד חרדים, אני אשאל אותך שאלה, כמה חרדים קיבלו בהסכם הקואליציוני? אני יודע כמה עכשיו, במתת החוק, כ-7.5 מיליארד שקל, מלבד דברים קודמים שקיבלו, כן. לא, אני מדבר אחבר, מה שסופר שהם קיבלו 13 מיליארד. לא נכון. זה לא נכון. הם קיבלו 3-4 מיליארד, אבל כל העיתונות 14 מיליארד. כל הכספים הקואליציוניים היו 14 מיליארד. וממי יודע, זה בא? לא, עכשיו, אתה בטח קורא עיתונים ושומע את הערוצים המרכזיים, אז אתה שמעת על זה שרצו לתת מיליארד שקל, לא כשותפות בשלטון, לשני ח"כים שימנו מהצבעה מיליארד שקל. לא, לא שמעתי. אתה לא. שמעת על זה? מי זה החכים? מי זה החכים? החכים היו פורוש ו... נו, מבלז. אייכלר, חיים, אייכלר. עכשיו, יש מכתב על זה. יש פנייה על זה. כלום, כלום. כי לא היה בתקשורת. חיים, אני רוצה להבין, אני רוצה להבין. האוצר עכשיו, או אתה מדבר על ממשלה קודמת? לא, בתקופת ממשלת הריפוי והאנטי-חרדית והשוד ושבר וכו'. אני לא בא ואומר שהחרדים לא הגזימו בקצת וכדומה, אני לא נכנס לזה. אבל מפה לעבור להסתה של שנאה לכל החרדים, באשר הם, ודברים נוראים, ולראות את השנאה בעיניים, ואדם קרוב אליי הלך להפגנה. הוא חזר מזועזע ואומר, אני לא ראיתי שנאה כזאת כלפי החרדים. והעובדה שפתאום מהמהפכה המשטרית, שזה איום על הדמוקרטיה, התחיל עכשיו החרדים. כאילו הפעם ראשונה שמדינה משפיעה הון תועפות על סקטורים. אני הייתי אחד שהזרים לא מעט בזמנו, מזמן,
לסקטור מאוד מסוים הרבה מאוד כסף. קראו לזה ההסתדרות, מיליארדים. איזה סקטור, חיים, איזה סקטור? מיליארדים, הסקטור ההסתדרותי על כל גווניו ועל כל שלוחותיו. אני הייתי ועד צפים. כלומר, למפעלים התכוונת, לתעשייה של ההסתדרות? למפעלים ולקרנות הפנסיה ולקופת חולים ולעסקנים, וכל העסקנים חתכו מזה מיליארדים רבים, ובזזו לא פחות. אז אני נגד שיבזזו ונגד שיעשו, אבל מפה פתאום עברו לעניין הזה. והעניין הזה מראה שזה, המחאה המשטרתית הייתה תירוץ. זה נגד תוצאות הבחירות והברית בין העמים והחרדים. ואני יכול להבין התנגדות לשינויים שרצו לעשות ברפורמה המשפטית, וההפגנות. אבל חצו קווים אדומים, כמו שאני אמרתי, ועכשיו מנהלים מסע התמונות האלה בוזזים עם הפרצופים של האנשים, של הדתיים, תמונות רעות. יכולת לראות את זה במקומות אחרים, במדינות אחרות, ואם היה מנהלים קמפיין כזה, באיזשהו מקום היום בעולם, מדינת ישראל, באמצעות נציגיה, הייתה פועלת בכל כוחה נגד מסע מהסוג הזה. זהו. ידידי חיים רמון, החיים על פי חיים. הגענו לסיומם של החיים על פי חיים. עד שבוע הבא. חיים רמון. שבוע הבא אני אוכל רק ביום רביעי, כי אני נוסע לחול. אז אני אירוג אליך בסבלנות רבה, ואני חכה עד שתחזור מחול. נסיעה טובה, חיים כן. אני אירוג. ואני אירוק קודם כל את סופיי, לא קשוב כמה הם, כל אחד יקר מפז, וגם אליך קצת. להתראות, ביי. חיימקה, חג שמח לך, חג שבועות שמח. תודה רבה לך, נסיעה טובה. ואתם גבירותיי ורבותיי, תודה רבה שהייתם איתנו, שלום, ביי ביי ולהתראות.